אמיליו, קרלוס, מונגו, סילביה, לואיס ופטריסיה, מרסלו, פדולוג, חוויאר, רוסיו ועליזה, אמנון, ז'קלין, טשנקו, רן, קרינה, שרה, אופר, דומבוק, שלמה, שמיה, הרצי, דון, פלגי וגופר, אנדרי, נועה, אילה, נועה, גודפקס, אברהמי, קצ'ה, לנסמן, לוינסון, ממאו וסילבני. אופרי, אייזן, גלזר, גונן, קרמית, יונית, סריניה, שרית וגיא, עידית ושי ופנחס וברליניה, חנה דיין, חנה גבעון וחנה יוספוביץ'. בשנות ה-50 אולי היה כאן רבינוביץ'. צריך לשאול את שני או את אביבה בני. מאיר, משה, אלקיים, רוזנטל, נסלבסקי, שד מתפלה לוטם, ירוחם, זון, נסלבסקי, דוד טלמון, ז'קוז'ין, זייטוני ואברמוב, סנדרה דרוקר, סנדרה גלזר, סבא יקר יעקב. ולטר קץ וחווה קץ וגם גלוריה טרגר, בורובוי לבני אילת, אמנון ואנקה ברגר, פאוטר ברמסטר, קליין, קרמלית ומני, שמוליק, אנה ואנט, קמינסקי ומרלני. קמינסקי ומרלני. אבשלום, דפנה לוי, קורצס, צ'יפיס, רני ברצי, בת שבע, נומי, פוטינוס, במדורפן, פלט, גרצ'י, לינדה, ג'וליו ורוחמן והלר, צור ועמוס קם וקלנר, דרורי ודורון ובוריס וגם אולגלה. אולי נשאיר במקהלה עליזה של אולגלה. בוריס, אולגלה, בוריס, אולגלה. אם לא תפסיק לשיר כאן יהיה כבר מאוחר עלה. חרלה, אולגלה, בוריס, אולגלה. רק עוד אדגיש את איבו, שיץ את קלנר, שוסטר, למה שפיץ את זוהר גסנר וידיד ברק, קורטז, אילנה ואבי גיל הילל, צילה, מרקוס, רחל, יוד, מלח וקצת פלפל, מגורי ויחיאל. נו די כבר, ג'וקסוקול. נו די כבר, ג'וקסוקול. גרד ונדרהרד. ושמולקו, ואסיים בתומצה. ואסיים בתומצה.